זו רק אגדה, אז... זה שמתקרב, למה כשהיא מחייכת זה צורם, למה רק עליה כל הזמן חושב, איך היא מדברת עם המון חוצפה, איך תחץ כיוונה ישר אל הרצפה, אל הכישרון אפילו לא טיפה, ומי שהיא כזאת יש לו באמת ציפה. מה קרה לי זה ביתי נסבל, כנראה שאין לי שום מזל, כל החוטה תהיה ממש כאן, אני לא חושב עליו בכלל. כמה שהוא חצוף, מעצבן ויעיר, אחת כמותה לא יצא לי להכיר. שריון! לאמא שלי היה שריון שתפרו במיוחד בשבילה. קדימה, בואי!